שלום לכולם, אתם בברשת, איתי בר שמור ועם האורח שלי הנכבד, המכובד והיוקרתי, מושיקו מור. בוקר טוב, מה קורה? שבוע טוב. מה המצב? באמת ברוך השם, כיף. שמע, אנחנו <laughs> רצינו הרבה זמן לדבר איתך, יש הרבה על מה לדבר. וואו. על איך אתה צמחת מהרשת, מלמטה, ממש בעשר אצבעות בעיטת את עצמך, בלי, בוא נגיד את זה, בלי התמיכה של הממסד. ואתה הגעת עד לקיסריה, ממלא אולמות, מופיע עם השמות הכי גדולים, וכל שיר שלך ביוטיוב, בספוטיפיי, מיליוני צפיות. שמע, זה לא צחוק, זה חתיכת אימפריה הדבר הזה, ולפי דעתי, אגב, אתה מסמל תופעה שהיא מבורכת, יש גם עוד זמרים שהלכו בעקבותיך, אנחנו בהמשך נדבר עליהם, אבל התוכנית הזאת עוסקת ברשתות חברתיות, ובמי שמצליח ברשתות, ובמי שמצליח גם מעבר לרשתות, פורץ את הגבולות, אבל עושה את הכל. ממש דרך, דרך הרשת, דרך האינטרנט, ואתה דוגמה מופלאה לזה. אני חושב שאני באתי דרך השטח, לא לאו דווקא מה, מהרשת. הדרך שלי ארוכה מאוד מאוד מאוד, קרוב ל-14 שנים תכף. בוא נגיד שאספתי את הקהל שלי עם פינצטה, זה לא הוצאתי שיר לרשת וזה קרה משם. אז זהו, אז בואו, בוא, כאילו איך, איך מגיעים אבל <laughs> למצב, נתחיל מההתחלה. מסתכלים על הקליפים שלך, אומרים מושיקו מור עם 15 מיליון צפיות, עם 20 מיליון צפיות. בכל המידיה הפורסטיים ובכל טבלות הדירוג אתה נמצא בטופ של הטופ. איך מגיעים למצב הזה שבו בעצם הופכים לכוכבים של טראפיק? אני חושב קודם כל שהיו רגעים שגם לא הייתי בטופ, כי הכל תלוי במוזיקה ושירים. אם שיר טוב אז הוא ינצח, ואם לא... איך מתחילים אבל? מאיפה זה היה? האמת שלפני משהו כמו עשר שנים הוצאתי את השיר החלום שלך, משהו סטייל כזה דיכאון, אתה יודע של פעם, הייתי גם ילד. כן. Yeah. לא שאני... אתה <סע> לא, <סע> לא <סע> כזה <סע> מבוגר היום. 32. כן. Yeah. Uh, הוצאתי את זה וסתם זרקתי את זה ביוטיוב. עבדתי המון המון קשה. המון חפלות על להוציא את השיר הזה פעם, ארבעת <laughs> אלפים, היה להם שפם, אתה יודע, <laughs> להביא אותם, זה היה בר ביצוע. <laughs> האמת שעבדתי קשה על זה, הסגתי את הכסף הזה, הוצאתי את השיר, ואני חושב שהקדוש ברוך הוא ראה את העבודה הקשה, וקרה עם השיר הזה המון. והתחילו להזמין אותי לטברנות מהשיר הזה. ו... איך, איך פתאום ראית? אבל <laughs> אתה יודע, כי אתה באמת בן אדם שעובד מאוד מאוד קשה, ואתה מגיע מהשטח ואתה עושה הופעה אחרי הופעה, וכמו שאתה אומר, בפינצטה, אתה אוסף את הקהל שלך, ואתה מעלה דברים, אתה מעלה תכנים לאינטרנט, ופתאום דווקא זה, דווקא זה מתפוצץ. זה התפוצץ עוד פעם, לקהל יעד מסוים, זה לא, זה לא שיר למיינסטרים. אה... זה הביא אותי למצב של להופיע בכפלות ובבתים. ו... אתה, אתה זוכר את המספר? אתה זוכר פתאום שאתה רואה ממש מספר גדול ביוטיוב של, של צפיות? כן, כן, אני זוכר שקמתי, השיר יצא, אני זוכר אפילו את היום. זה היה יום חמישי בבוקר, בצאת שבת כבר הייתי 200 ומשהו אלף צפיות. וואו. כן. וואו. אמרתי, כאילו, קודם כל, כך, כל כך, פעם הייתי ב... היה אחד בשם רון, במובייל 1. איפה... ו... כמו רונו. איך אני אגיד לך את זה? חברת הפקה. חברת הפקה אבל של... זה לא כמו היום ארומה, אה, זה לא כמו אה, NMC וכאלה. זה כאילו בש... חברת כזה... תקליטים שממוסדת... אפילו לא זה ידעתי זה... שיש תמלוגים לדבר כזה, <laughs> רק תעלו לי את השיר ליוטיוב. <laughs> <laughs> אני בא ואני רואה, מתקשרים אליי, יום... שבוע אחרי ביום שלישי, משהו כזה, זה היה... ואומרים לי, תשמע, יש תמלוגים, צריך לחתום על חוזה ודברים כאלה. ואתה בכלל לא חושב שתמלוגים ביוטיוב? מה זה תמלוגים? אני רוצה שהשיר יעבוד בכלל, לא מעניין אותי משום דבר כאילו, והשיר התחיל לתפוס, והתחלתי לקבל טלפונים, ואז קניתי טלפון טוקמן, ודיברתי בשם המנהל שלי. אהלן זה המנהל של משיקו מור, כן? מה? איך קראו לו למנהל הזה? אתה לא זוכר. אני זוכר, אבל אני לא רוצה להגיד. נו, נו. לא, לא. זה אל תריק. זה את זה. אוי, שמור את זה על עצמך, בסדר? והתחלתי לסגור לעצמי הופעות. חפלות כאלה. וראיתי שזה רץ טוב, אז המשכתי להופיע ולעשות דרך. אבל מה אתה אומר, שלום זה המנהל זה, שמעו מושיק מור תופעה חדשה, מתפוצץ ברשת, 200 אלף צפיות. לא, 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 זה היה שיר לחפלות כזה שאתה יודע, של מרבטים, אז קשור שם, מה קורה אח שלי, אני רוצה לסגור חפלה עם מושיקו. אני <שמע> אומר, טוב, למה לא, יש שלו, הסכום ככה וככה, תנו לי תאריך, תנו לי מקדמה, ו... <laughs> <laughs> ואני סוגר את זה. וזה הכל, אבל הם... זאת אומרת, אתה אומר להם, תראו איך הוא מתפוצץ ברשת. השיר התפוצץ. הכל אורגני, זאת אומרת, אתה לא חשבת בכלל על לקנות טראפיק ולקנות זה. אני מאמין הרבה, בדרך. הרבה עושים את זה. אני מאמין בדרך ובמוזיקה טובה. אני חושב ש... שיר טוב, שוב פעם, מנצח. אין צורך אה, לקדם, אלא אם כן, אתה לא רואה שהוא קצת תקוע ובא לך לקדם, סבבה, זה שלך אתה תקדם. אבל אני לא האמנתי בזה אף פעם. אני אולי שלוש שירים, שלושה שירים שלי, כאילו, לאחרונה, חוץ מהאלבום האחרון שיצא, לפני זה, קידמתי. אבל אה, לא שזה דבר רע, שוב, זה דבר טוב. אבל כל אחד, אתה יודע, והאמונה שלו במוזיקה. יש לקנות אה, <coughs> קידום, אבל יש לי גם לקנות יוזרים שעושים מקלקות. כן, אבל שוב, ש... עוד ש... פעם, מה זה נותן? שאל אותך, בוא, מה זה נותן? האמת, קהל זה לא נותן, בגלל שבוטים לה... לא יכולים להגיע אחרי זה להופעה. לא, לא, גם אתה יכול להגיע לקהל, הושיט המיקרופון לקהל, והקהל לא שר בכלל, כאילו, זה לא... זה סתם לא... למראית עין, כאילו. אתה גם הפוך אבל מכל הכוכבים שיש להם איזשהו הייפ, שלפעמים אתה אומר, אולי זה הייפ מלאכותי. זאת אומרת, ברגע שאתה סוגר הופעה, כולם באים, ובאים אורגני. זאת אומרת, מה שנקרא, איך ששאול מאבר ביקורי לזה, מכורה. שאתה בא ומוכר ומחלק מלא מלא כרטיסים וועדים וכולי וחברים של חברים של שחברים, ועד... אצלך אין את הדברים האלה. אין לי ועדים בהופעות, אם היה לי ועדים היית רואה את הסולדות תוך שעה. אה, אין לי את זה. אני מאמין בקהל שלי, הקהל שלי עושה איתי דרך מאוד מאוד ארוכה. ו... ומאמין בי. וזה הכי כיף בעולם, אתה יודע, שאתה בונה את זה לאט לאט והכל, יש לזה סודות. יש לזה עתיד, בוא נגיד. איך אתה אבל מסביר, זאת אומרת, לפעמים שאני מסתכל על מושיקו מור מבחוץ, ואני אומר, בואנה, אומן ממש מצליח, באמת, תופעת שטח, כמו שאתה אומר, מטורפת, תופעה ויראלית מאוד מטורפת, מצד אחד, מצד שני, תעשייה במוזיקה. מה זאת אומרת? איך אתה מסתכל על זה? זאת אומרת, אתה יודע, התעשייה המסורתית, מה שנקרא, גלגלצ וכל ה... אני חושב, קודם כל, גלגלצ עד היום לא הביאו שיר שלי. וואו. זה בסדר. יכול להיות שהם לא אהבו, הכל <laughs> טוב. <laughs> זה, זה, זה נשמע על פעריו לא הגיוני. אני לא יודע, יכול להיות שהם לא אהבו, ואם לא, אז לא יודע מה... למה לא עבר, וזה גם לא מעניין, שזה יהיה טוב ויבוא להם להעביר שיעבירו. קצת כאילו זה פוגע, אבל אתה יודע, אנחנו מדברים בכנות. לא, אבל אתה יודע, אתה רוצה לסמן איפה שכולם סימנו ואתה לא, אבל uh, בסדר, נו, שזה יקרה, זה יקרה, זה יבוא. <laughs> זה, זה קצת כאילו uh, אנכרוניסטי, זאת אומרת, קצת של פעם, להסתכל על זמר שמקבל 20 מיליון צפיות, ולהגיד, טוב, גלגלצ, אולי לא נכניס אותו, יש בזה משהו קצת שלא מתיישב עם רוח התקופה. כי היום דווקא כן מתייחסים לאנשים שצומחים ברשתות, נחמד חושב... את זה בטיק או ביוטיוב או... אני חושב שזו זכות... זכותם ו... וזה שלהם. שיר טוב מנצח, הקהל מגיע להופעות. שומעים אותי ברכבים. המספרים של הצפיות ו... לא מביישים אותי. בוא נגיד, אני שמח מזה, אני אוהב <laughs> את זה, אני אוהב את מה שאני עושה קודם כל. תגיד, אתה זוכר שפעם <laughs> היו אומרים על הזמר המזרחי, שהיו קונים אותם בקלטות בתחנה המרכזית. ובתחנות המסורתיות, רשת ב', רשת א', וכולי, רשת ג', לא היו משמיעים אותם. והכל, זה היה בקלטות מהשטח, שאתה היית מגיע לתחנה המרכזית, קונה, שם באוטו, <laughs> אפשר <ושאר laughs> קצת למצוא <laughs> איזושהי הגבלה. אבל האמת שזה מאז זה ניצח, אתה יודע, ועד היום זה מוביל. כן, גם אז זה ניצח, האמת, כאילו ההופעות, כמו שאתה אומר, באו, וגם היום באים להופעות האלה. אבל, אבל זה קצת, קצת מפתיע אותי שאתה לא נותר טינה אפילו ב... <laughs> לא, לא נכנס לזה בכלל, לא מעניין אותי. לא מעניין. לא. No. אני עושה מוזיקה טובה, עוד פעם, אני אוהב את מה שאני עושה. לא מעניין אותי מה יגידו, פעם גם אמרו על הטקסטים שלי בהתחלה. וואו, לא, חוצפן, הטקסטים רדודים, פוגענים, אתה יודע, מחפיצות נשים. יש נשים כאילו, הכל טוב, זה אנחנו עושים מוזיקה בסך הכל. אני לא לוקח עכשיו גרזן ומרביץ לאישה, בואו, תרגעו, זה מוזיקה, אנחנו שרים, אנחנו עושים קצת... קצת, קצת פרודיה, קצת סטלבן, קצת בש, בתוך, בתוך הטקסטים. אבל אתה יודע, זה הולך ו... ואתה מתחיל לעשות מהמוזיקה שלך, לעלות שלבים, לעלות כיתות. בוא נעשה עכשיו שיר טוב, יותר איכותי, בוא נעשה שיר כזה, בוא נעשה שיר קצבי, בוא נעשה שיר סטלבן, בוא נעשה שיר שמח. לאט כאילו... לאט, בוא נעשות דרך, לא באנו עכשיו להיות פה חודש, חודשיים חודש, וביי. זאת אומרת, אתה אומר, לפעמים, ברגע שאתם רואים או קולטים איזה שהם מילים שהם קצת, זאת אומרת, פחות, נקרא לזה במרכאות אין איכותיות, זה מכוון. יש פה עניין <אח> של הומור, יש פה עניין של סטלבט, יש פה עניין של סגנון. הכל מכוון. אין דבר לא, שזה סטל. לא, זה, לא, זה לא עניין של, אתה יודע, הקלישאות האלה של לא יודעים לכתוב וכולי. זה דברים שחושבים עליהם, ולא רק שחושבים עליהם, עושים מפגשים עם יוצרים אחרים ואומרים, טוב, אנחנו רוצים בכוונה. להשתמש במילים האלה, ובכוונה להביא את הגישה הזאתי, כדי לייצר איזשהו איזשהו ז'אנר. אני יכול להגיד לך, אך ורק בצניעות, לא בשחצנות, לא, ולא בשום דבר אחר, אני יכול להגיד לך שהבאתי סגנון חדש לתעשייה, והמון אומנים גדולים, שמות גד... הכי גדולים בתעשייה, באו ונגעו טיפה בסגנון שלי. זה קרץ להם, והם התחילו לעשות דברים כאלה. אתה יודע, לי זה עושה כפיים איפשהו. תסביר, מה זה הסגנון? טקסטים קצת לא חוצפנים, טקסטים שיש בהם עקיצות, באמת, רמזים לנשים, לא תמיד לפרגן לאישה, אתה יודע, פעם היה, אני אוהב אותך, אל תלכי, לא, בא לי עכשיו קצת לצאת עליה, זכותי. תן דוגמה לטקסט כזה, שנתנו לך כאילו בראש מה שנקרא, אבל אתה אומר, חבר'ה, מי שלא הבין לא הבין. אבל אני באתי להעביר פה איזשהו מסר. אה, לא חסר לי שירים כאלה, תודה. אני חילים ממך ללכת, אני ואת לא מסתדרים. <laughs> אפשר להגיד את זה. היה לך אפילו אחד יותר קיצוני. אולי בטיפוס של חורף? נכון. מישהו כבר אותך אסף. זה היה אסף בהתחלה. אסף. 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 אבל אז אתה שינית את זה לעשה. כן? אבל זה מה, ש... מה שקרץ לאנשים. אה, מה הוא אמר פה? מה הוא אמר? ואתה יודע, הכל פסיכולוגיה, וזאת תגיד לחברה שלה, שמי את השיר הזה, תראי איזה חוספה מה הוא אמר, ותראי מה הוא אמר, ותראי מה הוא אמר, בינתיים זה זה עושה... עשה בלאגן, השיר, השיר הזה, והפסקה הזאת ספציפית, השורה הזאת. נכון. ואיך קיבלת את זה? מתי שזה יצא? באהבה. רק נגיד למי שלא יודע, זה אחד מהלהיטים הכי גדולים שלך, טיפוס של חורף. נכון. אה, שיר שיצא ב-2019, למיטב זיכרוני, כבר עם למעלה מעשרה <laughs> מיליון צפיות. <laughs> אני חושב שהוא נוגע ב... בוא נסתכל, מה לך? יאללה, יאללה, נראה כמה צפיות עכשיו. אבל עד שאתה תמצא את השיר הזה ביוטיוב, רק נגיד, אתה יכול לדבר את השורה הזאתי? ולא לשיר את זה? שישמעו כמה הטקסט הזה בעצם יכול להישמע קשוח. לדבר? עדיף שנשאיר את זה, לא? יאללה, תשאיר את זה, בסדר. נותן לך את זה. רגע, הנה, טיפוס חורף עולה פה. שנייה. 15 מיליון צפיות. 15 מיליון צפיות, לא יאמן. והשורה המדוברת, אבל שימו אותה בקונטקסט.

כניסה, אוכל צרפים בוואסה, שמישהו כבר אותך... עשה. אבל מה זה עשה בעיניך, כאילו? אז אתה יודע, זה לא משתמע על פנים. אפשר לקחת את זה להמון מקומות, כאילו. מישהו כבר אותך עשה. כבש לך את הלב. כן? ככה אתה רואה את זה? סינן וייטיטי. איך אתה רואה את זה? אתה יודע, זה כאילו... אני לא יודע, אתה רוצה להגיד לי? אני לא יודע. זה בפנים. אני לא יודע. השורה הזאתי. את יודעת? מה, איך נשים הגיבו אבל באמת? ברגע שהם שמעו את זה. תשמע, על ראש ממשלה מדברים, על לומדים גדולים מדברים, אז מי אני? מה אני? בסדר, אז חיפשתי שידברו עליי בהתחלה. חיפשתי להתבלט. לא משנה, לא טוב או לא רע. אתה יודע, מישהו פעם אמר לי, אין דבר כזה פרסום רע. זאת אומרת, באותו רגע שיש את הפרסום המסוים הזה, <laughs> אתה אומר, יאללה, מדברים עליי. כן? Okay. ואז... תחילת דרכי, לסבד... ככה, לקדמת הבמה. וואלה, רציתי שיידברו עליי, רציתי להתבלט, רציתי לפרוץ, חיפשתי המון המון דרכים. מישהו נתן לך את ההצעה הזאת, לשנות מאסף לאסר, שזה משהו שאתה <laughs> חשבת? האמת שזה מה שאני חשבתי. וואלה. כן. Okay. עשית את הדודו פארוק מה שנקרא. מי מקיניקה. שכתב את זה זה אופיר כהן, כן? כן. עשית את הדודו פרוק, או שבעצם הוא חיכה אותך. אני לא יכול להגיד דבר כזה, וכל אחד עושה מוזיקה, אתה יודע, טובה, משלו, ולכל אחד יש את ההשראה שלו. כל המוזיקה היא השראה אחת גדולה, אתה יודע. אבל היום אתה, זאת אומרת, אתה עדיין שר את השיר הזה לפעמים בהופעות. תמיד. לא מתחרט ומצטער, אתה יודע, תקופת מיטו. איפה שהוא היום... אז זה היה את העניין של המיטו, של נשים והחפצה ועניינים. איפה שהוא היום יש לי שתי ילדים, כאילו, שני ילדים, אז אתה יודע, יש לי ילדה גם בבית, אז... אני גם חושב, כשאני שר את זה אני גם חושב עליהם. מצד שני, לפעמים, אתה יודע, אתה... זה... אתה בוחן את הקהל כזה. הבמה, אתה אומר, רגע, אני אשאיר את זה, לא אשאיר את זה שנייה. אבל כל פעם ששרתי את זה, כל פעם שגו את זה. אז אוהבים את זה, יאללה, מאז התחלתי לעשות את זה. הבנתי אותך. חצי גימיק, חצי בדיחה, חצי... לא, אני חושב שזה שיר, ושיר טוב, אם לא, לא היה לך 15 מיליון צביעות. גם נכון. אז תגיד, איך, איך אתה ממשיך בעצם לאסוף את המספרים האלה ברשתות? אתה מסתכל כל פעם שאתה מעלה קליפ, עכשיו יש לך אלבום חדש. ואתה מרפרש כדי לראות את המספרים עולים, ואם זה לא מגיע למספר מסוים, אתה <laughs> אומר, טוב, עשיתי פה משהו לא בסדר? כי זה, כי זה גם התמכרות, <laughs> העניין <גש> אגב, הזה של המספרים. דרך אגב, אני טיפוס המספר... <laughs> חרדתי מאוד, <laughs> אני רואה שיש <laughs> פחות צפייה, <laughs> נכנס חרדות וטלפונים למנהל שלי אלי רן ולזה ולכולם, למשרד, למה ככה? השיר לא תפס, השיר לא טוב. אז אני חושב שהיום יש המון אה, פלטפורמות ואפליקציות לשמוע שירים, זה מתחלק היום. הפעם זה היה רק יוטיוב, היום יש לך ספוטיפיי, אפם ניוזיק ועוד ועוד ו אתה התמקדת לעניין הזה? של לעשות ריפרש ולהיותרספור? כן, אני גם קורא טוקבקים. כאלה. אתה קורא טוקבקים? את הכל. את הכל? אוה. פיתחתי אור של... האמת שזה מפתח חוש של פיל. זה טוב. מה קראת לאחרונה ככה, שנגע בך קצת נענע את הספינה? כן, יגידו, שאומרים, הוא לא זמר, מה זה הטקסטים האלה בכלל, מי שומע את זה? אבל יש גם את הקהל שלך שיוצא צבא ההגנה. צבא ההגנה למושיקו מור. הצבא של מושיקו. כן, ומה, והם כאילו מתווכחים אחד עם השני, ואומרים, מה, אתם לא מבינים את ההומור, אתם לא מבינים את השפה, אתם לא מבינים את הש... יש כאילו את הדוברים שלי. יש לך דוברים מטעם, בתוך הרשת. כן. אבל זה מייצר גם, זה מייצר דיון פנימי כזה, זה מייצר באז. בתוך ה... אפילו בתוך הווירליות של הדיון. כן, אפשר להגיד. הבנתי. אתה חושב אבל שכאילו בתעשיית המוזיקה, באמת הולכים יותר עם העניין המסורתי, שפחות מבינים את ה... שמע, היום אני מכוון קצת... למקום אחר. שיעור? בוא נגיד שהתחלתי ליצור, והכתיבה מתבגרת עם השנים, עם הגיל, עם הדרך, עם העשייה. אתה רוצה לגעת בקהל יותר בוגר. חושב שהשירים האלה, כאילו הם יותר, הם פגעו בקהל בוגר, אבל הם יותר נוער. קהל יותר צעיר. והיום בא לי קצת הקהל היותר בוגר, אתה יודע. אז מה, אז אתה כותב בלדות יותר רציניות. איך אומרים, אתם ודורש? אני בא לנו ואתם עובדים. זהו זהו, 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 לוועד שקים. העובדים. מי, מי השלב שבא, <laughs> אתה אומר, אין אצלי ועד עובדים אחד, יאללה, <laughs> אני רוצה צוחק. לכם לסגור, מכורה. <laughs> <laughs> אז אתה אומר, בלדות יותר רציניות, יותר... זה היה, אגב, באלבום החדש שלך, ביוגרפיה. <laughs> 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 זה לא קוראים לו ביוגרפיה, האלבום החדש שיצא עכשיו, האחרון. טופ פייב. טופ פייב. אצלנו איפי חמישה שירים, <laughs> ונגובות <laughs> טובות. טוב, <laughs> <laughs> ואתה מרגיש שעברת איזשהו תהליך של התפתחות, התבגרות, בטקסטים, כן, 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 מרגיש גם את העוקבים החדשים באינסטגרם, בטיקטוק, שזה, אתה יודע, בעצם מבחן התוצאה היום. ואתה מאמין שמשם באמת יותר לפרוץ לכיוון מיינסטרימי, של לקבל עכשיו טלפון מעורך גלגלצ, שיגיד לך... היום הכותבים שונים, אני עובד עם המון כותבים, כאילו פעם הייתי עובד צמוד רק אני ואופיר כהן, היום זה עם אופיר ועם כמעט כולם. עם, <ש rua> עם אבי אוחיון, עם מתן דרור, עם אסף צוריה, עם, סוריה, עם אה, רון ביטון, אה, רון, ביק, עם, עם המון. אני עובד עם כולם. כל הגדולים. כן, ברוך השם. שרוצים לעבוד איתך, בגלל הקהל שאתה מביא. האמת שאני יותר רוצה לעבוד איתם. אה, זה אתה שפנית כאילו לרון בי ולאבי. אתה יודע, הם לא חסרי להם פת לחם. הם עובדים המון, לכולם, הם טובים, אתה יודע, אי אפשר להתווכח עם זה. יש תוצאות. אבל אתה ויתרת על שיר של אבי אוחיון. למה? איזה? אתה ויתר... אני עשיתי את התחקיר שלי. ופתאום אני מגלה... איזה ים גולן שר שיר שמושיקו אמר לך, לא צריך לשיר אותו. לא, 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 זה לא ויתרתי, זה... זה לא היה... ככה, זה לא עבד ככה. אתה יודע איך זה היה, אתה פשוט רוצה שאני אגיד לך איך זה היה, אבל אני אספר לך, כאילו, למה לא באהבה? בבקשה. זה שיר שבהתחלה הם כתבו את זה איתן דרמון ואבי אוחיון, לא לי, לא זוכר למי אפילו, ואני באתי לאולפן ולא לקחו את השיר הזה ושמעתי אותו. היה לי טיסק אבי אמר לי זה שיר לדואט, נמצא זמרת. ובאותו זמן אה, הכרתי את אודיה, והקלטנו את זה וצילנו קליפ והכל, ואתה יודע, הקפאנו את זה, אמרנו שנכת להוציא נוציא. אה, כל אחד, אתה יודע, התעסק בקריירה שלו, ומוציא שירים, וכל אחד התבגר עם המוזיקה שלו, ושינה את הסגנון קצת והכל, וזה פחות רלוונטי לשנינו. ועכשיו השיר הזה כן זכה לכמות נאה של מיליוני צפיות של ים גולן, אז אתה אומר לעצמך, אני חושב שהוא ביצע אותו יותר טוב ממני. מה אתה אומר? כן. יושב עליו טוב, ואתה יודע, רק בהצלחה, אני שרוף על הילד הזה, גם בלי שום קשר. הוא ילד... אבאלה. כן, חברים? כן, הוא ילד טוב. אני אוהב אותו. יפה, לא יצא לך עם אייל גולן, אבל לעשות את זה דואט. אני שי, אייל פרגן לי תמיד. כשהוא רואה אותי בהופעות, הוא בא גם לקיסריה שלי ופרגן ו... יודע, היום בגיל של אייל ואחרי כל מה שהוא עבר, הוא נותן לו לשבת בספר בית, אני חושב, לא? הוא עבר את כל זה. כן, יש אנשים, אבל ליאור נרקיס, עכשיו אתם בעצם, הוא היה סוג של מנטור שלך, נכון? ליאור... ונפרדתם פחות או יותר לפני איזה שבועיים, שלושה ו... האמת שקצת יותר, אבל זה יצא ככה. זה פורסם כאילו לפני איזה שבועיים. כן, אבל לא שעבר איזה חתול שחור, אני שרוף על ליאור והוא חלק גדול. מהדרך שלי, והוא תרם לי הרבה. אז מה, אחרת ה... חוקרתי להקים עכשיו חברת הפקות משלך? כן, רוצים קצת לגדול, אולי להתפתח. עשינו דרך, סיימנו את החוזה. הוא ביקש זמן מסוים של חוזה. ביצעתי את המשימה. עכשיו אני רוצה לבצע את המשימה שלי. ומה אמר לך, בהצלחה, או שככה... לא, האמת שהוא פרגם בהצלחה והכל, באמת. כי יש לפעמים חתולים שחורים שעוברים בתעשה לרוב. הזאת בין... לרוב. לרוב, אז אומרים, פה אתה אומר זה לא קרה. צריך לדעת לא עם מי אתה מתחתן, עם מי אתה מתגרש. בדיוק. האמת שידעתי, ומאתך הוא אמר משהו, והוא קיים את זה, והחברים הכי טובים היו. וואלה. אצלו בבית, ו... ובהופעות, מפרגנים אחד לשני, והכול. יפה. באחד מהשירים שלך, את החדשים יותר, אתה הקדשת אותו לאימא שלך, מאמא. והאמת שהשיר הזה הוא... משקף איזשהו סיפור משפחתי שהוא די מטורף ואני לא בטוח עד כמה, זאת אומרת, הקהל האדוק שלך מכיר אבל הקהל אולי שמצטרף עכשיו בעקבות המוזיקה... קהל יש לו זיכרון קצר אז הקהל, אתה אומר אפילו... הם לא זוכרים אותך, הם זוכרים את הזמר השני והשלישי צריך תמיד לדעת להמציא את עצמך מחדש מה, ולא באים אליך ואומרים, תקשיב, מה זה הסיפור המשוגע הזה? באים הקהל שלי יודע את הסיפור, הוא מכיר את הסיפור, חלק לא, חלק... מי שלא מכיר, רק... חלק בכלל לא יודעים שאני נשוי ויש לי ילדים. ולמי שלא מכיר, רק נגיד שמושיקו בערך בגיל 17, גילית שבעצם... 19. 19 19 זה היה. שמי שגידל אותך, זה בעצם לא אבא הביולוגי שלך. כן, עשו לי קינדר שם, הפתעה. בוקר בהיר אחד החליטו לספר לך? לא, אמא שלי תמיד אמרה לי שיש לה איזה סוד, ויש לי סוד, ויש לי סוד, ויש לי סוד, שתדע לספר לך. ישבתי כבר, יש איזה שתיים, שלוש מיליון מחכים לי בצד. וואלה, אני הולך ל... לא צריך להיות זמר, לא צריך לעבוד. ואז סיפרה לי את זה. אגיד לך שלא כעסתי, כעסתי, ו... אבל בסופו של דבר זה אימא. אבל זה גם הלם עבור מי שבעצם גידל אותך, שאתה היית בטוח שהוא אבא שלך, וגם אהבת אותו, הוא אהב אותך. עד היום. אתם עדיין אוהבים אחד את השני. עד היום, כן, והוא אצלי כל שבת כמעט, וחברים ממש ממש טובים. אבל אתה קורא לו היום אבא? לא, אף פעם לא קראתי אבא, לא, לא, ולא באמת לאבא שלי, כאילו, ביולוגי. אבל בשם, כמו חברים, אה. <laughs> אבל יותר מזה, האבא הביולוגי שלך, אחרי זה היא גם גילתה לך את זה, אחד היה בכלא, כל השנים האלה, ועדיין. הוא השתחרר לפני חודש, חודש וחצי. אה, הוא כבר השתחרר? כן. עכשיו השתחרר. כן. אחרי שריצה עשרים? 20... ושש. עשרים ושש שנה, וואו. ולפני עשרים ושש הוא היה משוחרר משהו כמו שנה, ולפני השנה הוא היה עוד שמונה שנים. וואו. כן. ואתה הכרת אותו מתי בעצם? האמת שקיבלתי את הבשורה הזאת שבגיל 19, שנתיים אחרי, כי שנתיים לא, אתה יודע, אז כעסתי אותי בזעם, ועזבתי את הבית, ושכרתי לי דירה עם חבר, וכולי וכולי וכולי. עד שהשלמתי עם זה, אתה יודע. מה היה שם בו וכולי הזה, מעניין. מה היה שם בכל הו וכולי וכולי וכולי. זהו, אתה יודע, הייתי שנתיים עם עצמי כזה. מה, הסתגרות או כאילו... לא, חי את החיים שלי לבד, הבנתי שכאילו... תהיה זה בודד, יש לי שיר כזה. תהיה זה בודד לעצמך, תהיה אדון לעצמך. אתה נחווה, אתה יודע, אתה מקבל סוג של סתירה. אח לעשות לי דבר כזה, זה אמא שלי, כאילו. למה לא אמרתי את זה לפני? אבל בסוף השלמתי, אמרתי, יאללה, אמא יש רק אחת, וצריך לקבל הכל באהבה, ולהשלים עם זה. והיום אני אבא בעצמי. אני חושב שאם לא הייתי עובר את כל זה וחווה את כל זה, לא הייתי בכלל מגיע לאן שאני אהיה זאת אומרת, המוטיבציה והרצון הזה להצליח, ו... כן, זה עשה לי סוג של שיעור ענק לחיים, וזה היה בית ספר. גדלת, בוא נגיד, גדלת גם בסביבה לא הכי פשוטה. כן, גדלתי בסביבה מאוד מאוד קשה. שכונה של משפחות uh, קשיית יום, ושכונת פשע, ו... להגיע למקומות אחרים. מה, מה ניתב אותך, זאת אומרת, uh, לא להיכנע לביטויים האלה? תמיד אהבתי מוזיקה, תמיד. סבא שלי היה זמר בלהקת אוניסייד, ותמיד נשבתי לשם, כאילו, תמיד זה, זה זרם לי. בדם. אבל בסביבה הזאת יש את הפיתויים, אתה יודע, מחבר'ה ש... יותר גדולים אני שבאים אליך לא ואומרים... היו, היו פיתויים, oh, oh, תבוא, מיס... היו פיתויים, סליחה שאני קוטל אותך, היו פיתויים וכמעט הסחפתי ונשאבתי לשם, אבל מהר עשיתי חושבים, וצעד אחורה. והבית... מה, ממש כאילו ברגעים שאתה אומר, פה נמצאים הסמים, פה נמצא הכסף, פה נמצא, נמצא את היוקרה של ה... איזה סמים? תכחו לי ארבע 4... חברים. מה אתה אומר? כן. מי שהם היו פושעים, אתה יודע, הם בחרו להם דרך בחיים. וברחתי בזמן, בוא נגיד. זה מה שטלטל אותך? זאת אומרת, עצם זה שחברים שלך נופלים אחד אחרי גם השני? גם אם תרצה או לא תרצה, אתה גר בשכונה הזאת. אתה קם על למכולת בבוקר, יושבים ליד המכולת, אתה חוזר הביתה בערב, יושבים בשכונה בערב. איפה שלא תלך, ב... הם ברדיוס הזה. וואו. אז אתה חייב, אתה יודע, על... לתת כבוד, ולהיות בכבוד עם כולם. עד שבחרתי בדרך של המוזיקה, ופרגנו דווקא. פרגנו? כן. מישהו נשאר בחיים? לא, נשארו איזה שני חברים, כן. וואו. היה בדרך אחרת, במקום אחר בחיים, כן, אבל... סיפור מטורף. לא שמעתי אותך מדבר על זה אף פעם. לא דיברתי על זה בחיים. מה אתה אומר? וואו. מתי זה היה? שהיית בן 15-16? 16, 17, 18, 19. וואו, כל שנה. כן. מה, ואתה מקבל את הידיעות האלה מבני משפחה שלהם? אומרים... שמה? שהחבר הח... מת, ועכשיו לא, צריך להתמודד עם ה... ראיתי דברים גם. מול העיניים? ראיתי דברים, כן. וואו. מטלטל מאוד מה שאתה אומר עכשיו, זה כאילו מבחינתך כזה בנושלון אמרתי לך, פיתחתי אור של פיל, אם הגעתי למצב שאני קורא טוקבקים וזה לא מזיז לי אסתרונן. לא, מה זה טוקבק לעומת בן אדם שאתה רואה, קורא לו משהו כזה מול העיניים. אז אמרתי לך, כל החיים עצמם זה בית ספר אחד גדול, וזה עשה לי שיעור הכי ענק שיכול להיות. אגב, אבא היום, יוצא לך להיות איתו בקשר? לא. בכלל? לא. אני בן אדם מאוד... דווקא כשהוא השתחרר, אני זוכר ש... אני כן, ביקרתי אותו, ניסיתי, אבל אני בן אדם ככה, עם עמוד שדרה מאוד מאוד חזק, מאוד עקרוני, ובחרתי כאילו לתת את הכבוד למי שגידל אותי באמת. יפה. זה אבא בעצם, זה אבא אמיתי. מי שגידל. יצא ככה, אתה יודע, לא בחרתי. כן, אבל גם בתחושה, אתה יודע, תמיד שואלים אנשים שהם מאומצים, כאילו, מה אתם חושבים איזה? אז תמיד הם אומרים, יש להם תשובה. מי שגידל אותי מינקות, זה אבא שלי. נכון. ככה זה. אבל זה החיים, גם התורה אומרת, וגם אם אתה בן אדם מאמין, אני כן, וזה יודע, יש לקבל את אביך ואת אימך, אבל האמא לא צריכה רק לבוא וללדת, וזהו. אגב, הוא ניסה ככה לצעוק קשר? הוא ניסה, הוא מנסה עד היום, כן. לא, יש שלום שלום, אתה יודע. כיבוד אב ואם, שלום שלום, שבת שלום, חג שמח. זהו. אבל טלפונים מרחוק. אגב, הוא גילה לך למה הוא ישב 26 שנה בקרן, או שזה משהו ש... לא שאלתי. לא מעניין אותי. ווא. לא נכנס לזה אפילו. בוא'נה, אתה סיפור הצלחה מסחרר. זה ש... יותר עמוק, <laughs> אתה יודע צריך זמן, אבל <laughs> <ברוך>. <laughs> יש לי סשן עוד מעט. יאללה, אנחנו זה, ננגן מה, נשיר איזשהו צאר, נשיר? שיר. <laughs> אה, יש עוד כמה דקות, אז בוא, רגע, מה אתה, תכף רק נספר שאנחנו פה עושים נאמבר, פעם ראשונה אגב <laughs> בתוכנית. נאמבר <laughs> שכתב להלחין. אה, כתבו והלחין הוא אבי אוחיון ואיתן דרמון, כביש הערבה, זה מתוך האלבום טופ 5. אחלה שיר. משהו כמו שלושה שבועות בחוץ? באמת שהוא הפתיע אותי? מה, מבחינת מספרים? היום אנחנו חוגגים לו הם הולדת, מיליון סיעות. היום זה המיליון. אני חושב שהוא גרם לאסון הערבה, לא? סגרו את הכביש בגלל השיר. וואו, וואו, זה הומור שחור פה. סגרו את הכביש בגלל השיר. זה הומור שחור? אין לך מסננים. לא, לא, אני צוחק. אני גם כאבתי את האסון שקרה שם. אני מכיר את מעיין. אתה, אתה הכרת? אני גר בצפון, בעפולה במקור, וואו. אתה יודע. הוא דבריאני, הוא רבע שעה ממני. וואו. ילד מקסים, מהמם, אהוב על כולם. אה, אבל אני בן אדם מאמין שוב פעם, אני חושב שהכל משמיים. איך אתה, כשגילית את זה, מה הייתה התגובה שלך? זה היה ערב חג שני. ואני אכלתי בטבריה ערב, ערב, ערב חג שני אצל אחותי. וכולם שם, הם ביטלו את הממונות, אתה יודע, זה עיר בפריפריה, זה, זה עיר מסורתית, עיר מכובדת, כאילו, כולם שם, הם עמך, זה... מכירים אחד את השני. כן. אתה מרגיש את זה באוויר. יש רוחות רעות ואנרגיה באוויר לא טובה. מרגישים את זה. וואו. בטח זה? זה היה הלם. כן. ועד היום לא מבינים למה לא סגרו את הכביש ולמה לא... זאת אומרת, יש הרבה שאלות. אני מאוד מאוד רגיש בדברים האלה. אני רואה דברים כאלה, בטלוויזיה, הכל, אני מתפרץ עם עצמי ככה. זה עצבן כעסת כשראית את זה. לא, לא שכעסתי, זה כאב לי, נורא שהתחלתי לטפטף, לדמוע. וואו. גם עכשיו אני רואה, גם עכשיו אני רואה לחלוכית, האמת. כן, יש. יש. האמת שככה, כשיש פיגועים והכל, אני... אפילו זה, אני, יש לי בעיה, היום קרה פיגוע בבוקר, לצערנו, כן, שקורה, אה, בערב יש לי הופעה, זה משפיע. כן. זה משפיע, the... פתאום יש לך כמה הרוגים, אתה הולך עכשיו לאיזה, להופיע לחתן וכאלה, אתה חייב לשחרר את עצמך, חתן וכאלה שילמו סכום, בחרו בך, כאילו שתופיע להם ביום הכי, הכי גדול שלהם בחיים. ואתה מנסה להפריד, אתה נלחם בזה, זה סוג של מלחמה עם... איך, איך עושים את זה אז? אני חושב שרק כשעשרה שתיים זה ישחרר את זה. על כל. לא. כן. אחרת זה קשה. וואו, זה באמת אה, ידיעה מזעזעת, באמת אה, ברגע שנודע על האסון הכבד הזה כל כך שקרה, אח ואחות נוסעים אה, לדרום, והכביש בכלל... נותר פתוח ב, במזג אוויר כל כך קיצוני. בכלל כל התקופה הזאת, אני חושב שזה מסמן לנו משהו, שנפטרים רק אחים. כן, הרבה, אגב, זה משהו שברשת אה, שמו לב אליו מאוד. אני... מה זה אומר מבחינתך? יש לזה איזושהי משמעות uh, כן, מיסטית? כן, כן, אני חושב שזה... אני, בתור המאמין שלי, כן. חושב שזה... שיש שנאת אחים מאוד גדולה. והנה מה טוב, מעלה עם שבת אחים גם יחד, צריך לעשות אחדות, עם אחד ולאהוב אחד את השני. מה, מה אתה חושב על כל המצב החברתי באמת? כי יש כאלה שמאוד מודאגים. מה זה חברתי? אתה יודע, מצב של uh, תחושה כאילו אנשים אפילו מדברים על חלוקה, שתי מדינות פה לשני שבטים. אגיד לך את האמת? קודם כל, כל זה היה מיודי, זה אחד. דבר שני, אה, אין לי בעיה שיחיו פה מכל הגזעים, מכל הסגנונות. זה לא מעניין אותי. שיהיו אנשים טובים כולם, שאוהבו אחד את השני, שיימדו לחיות ביחד ובשלום ובכבוד. זה לא מעניין אותי, לא זה, ולא רפורמות, ולא פוליטיקה, אני לא שם. אתה לא שם, כי יש אומנים שכן, אתה יודע ש... בחיים לא הייתי שם גם. אני אגיד לך משהו, זה גם בחיים לא עניין אותי. וזה לא יעניין אותי. כי כולם, אתה אומר, 120, כולם מושחתים, וכולם לא מעניינים. אני לא אומר, כי אני לא מבין בזה בשביל להגיד את זה. אני ממש לא מבין בזה, באמת, כאילו ככה. אני בבחירות, משכנעים אותי... יש לך את התחושות בטן, אבל. בבחירות משכנעים אותי מה לבחור וללכת לבחור. אז מפוליטיקה אולי נדבר על משהו שהוא תכלס אמיתי ולא מזויף, כמו מוזיקה למשל. מה אתה אומר על השיר הזה שיר? אני חושב שיר שיר חדש שלי, כביש הערבה. תגיד, כשאתה מקבל שיר של אבי אוחיון, באמת, מעניין אותי, כאילו... האמת שהייתי רוצה... אני לא אבי אני מוציא. בדיוק, הייתי רוצה לשאול את זה כל אומן שמבצע שיר שלו, מה אתה אומר? בואנה, יש לי כרטיס לוטו ביד, שאני יודע עכשיו שאם אני אקח אותו לתחנה זה... תמיד אתה רואה אבי אוחיון ומתן דרור, תמיד תוציא. אל תסתכל על הטקסט, אבי איך להקליט מה לשיר בו. הנה, ליאם גולן גם מבין את זה, חביבי. לא רק אתה. אתה רואה? כן. יאללה, נשיר פה. נכנס עכשיו הנגן שלנו. אליור אדרי, האחד והיחיד. האחד והמיוחד, עם הגיטרה האקוסטית. האמת שכן. ואתה יכול גם לקום וללכת למיקרופון שלך. הופה. ובואנה, השמעת בכורה כאן באולפן הזה, לא בכורה עולמית, כן, בכורה כאן של האולפן, מושיקו מור, כביש הערבה. יאללה. לא נשאר לי כלום, אין מה יותר לקחת, כדי לגמור אותי תמיד את מנצחת. קצת נמרח לך האיפור, אז אין לי שום סיכוי. תראי לאן הגענו, מה זה נותן לי ששנינו באותה דירה. הדמעות שלך כמו ים אני צריך סירה. כולם חושבים שאת ילדה כזאת טובה ירושלים, בקושי גבעתיים. Mm -hmm. העצובה אפשר לפתור את זה בלילה עד כביש הערבה אני ארוץ לאן שבא לך כולם נדפקים מאהבה שלא דופקת על הדלת תני לי לפחות שעה טובה אולי תראי הכל אחרת? הימים עוברים ואת עוד לא עוצרת, אהבה כזאת יורדת למחתרת, בשביל מה צריך מילים אם אין לך מה לומר? גם אני. נכון? כן. הווליום כאילו... לא שומעים. יאללה, נעשה שוב. חודש סיימתם את השיר. כן, למה זה נשמע מעולה, וואו. אין ווליום, מבלי. לא המיקרופון ולא פה. רוצים עוד טייק? רגע, תשאיר רגע. חייב עוד... עכשיו טוב, עכשיו טוב. עכשיו טוב. יאללה, אז תעשו עוד אחד. אוריילד. למרות שזה נשמע אש, אחי, זה כאילו, מפה זה נשמע פצצה. אותו אני שמעתי. תעצמי לו. אז יאללה, תעשו עוד טייק מהיר ו... יאללה. זה טייק אבל של שתי דקות מתוך בית פיזון כזה. למה אתה תספיק, השיעור שתיים וחצי. אז יאללה. לא נשאר לי כלום, אין מה יותר לקחת. בלגמור אותי תמיד את מנצחת. שקצת נמרח לך איפור, אז אין לי שום סיכון. תראי לאן הגענו, מה זה נותן לי ששנינו באותה דירה. הדמעות שלך כמו ים אני צריך סירה. כולם חושבים שאת ילדה כזאת טובה ירושלים, בקושי גבעתיים. ואם את עצובה, אפשר לפתור את זה בלילה. עד כביש הערבה אני ארוץ לאן שבא לך, כולם נדפקים מהאהבה. שלא דופקת על הדלת, תני לי לפחות שעה טובה. אולי תראי הכל אחרת, נאי נא נא נא. נה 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 הימים עוברים ואת עוד לא עוצרת אהבה כזאת יורדת למחתרת בשביל מה צריך מילים אם אין לך מה לומר תראי לאן הגענו מה זה נותן לי אם לא רואים מפה עתיד אוהב אותך יותר מדי שזה מפחיד אם לא בערב, לא בלילה, לפחות בצהריים חכי לי בינתיים. ואם אתה עצובה, אפשר לפתור את זה בלילה עד כביש הערבה. אני ארוץ לאן לך כולם נדפקים מאהבה. שלא דופקת על הדלת, תני לי לפחות שעה טובה. אולי תראי הכל אחרת. נא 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 ואם את עצובה אפשר לפתור את זה בלילה עד כביש הערבה אני ארוץ לאן שבא לך, כולם נדבקים מהאהבה. שלא דופקת על הדלת, היא לי לפחות שעה טובה. אולי תראי הכל אחרת. דו, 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 דו. וואו, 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 מושיקו, מור. מדהים, מדהים איזה שיר, אני כבר, תשמע, שיר חדש, אבל שומעים שזה להיט, שומעים שזה להיט, מיליון צפיות ביוטיוב, ובדרך למעלה יהיה עוד ועוד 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 ועוד. בעזרת השם. שתי דקות עוד יש לנו, ספר קצת על דברים לאבא, לעתיד הקרוב, הרחוק. עתיד הקרוב, יצא אלבום עכשיו טופ פיים, ועתיד לבוא, עוד אלבום חדש. ועדי עובדים. אלעל. אלעל, כן, זה החלום. אלעל ב... כן, למה לא? כן, סבבה, להיות זמן הבית. אה, לא יודע אם הבית, אבל אה, לא פייאצתם. <laughs> פרסומות, גם כאלה. אה... מדי תתמסחר? שאלו אותך איזה כבר? אני לא עושה מוזיקה בשביל מסחרה. כן מתפרנס מזה, וכן זה חלק מהפרנסה, חלק גדול מהפרנסה שלי, אבל אני עושה את זה בשביל הנשמה, בשביל... שיר לאיזה פרסומת, תפוצ'יס, משהו, לא? <laughs> <laughs> לא. לא. עכשיו שאם יצא שיר טוב באמצע הדרך, שאני... <laughs> לא, לא נגיד שמות, <laughs> תבוא חברה מסחרית, אדידוס וכאלה, ראינו זמרים, זמרות, עושות את זה. כן אשמח לשתף פעולה. שיתופי פעולה, משהו אחר. לא שיר עבור פרסומת. אם ישלמו סכום טוב, כן. אם עבד עובדים, ישלם טוב. מושיקו, היה מה זה כיף. היה תענוג של החיים. ולצערי אין לנו עוד זמן, נכון? אין לנו עוד זמן. עם אבלה. יש לנו עוד שתי דקות? לא, אין לנו עוד זמן, יאללה, איזה באסה. מושיקו מור, המון המון תודה. אנחנו היינו ברשת. תודה רבה. אחלה של טאץ' על הגיטרה, מילאת את האולפן עם הטבים וההרמוניה, חבל על הזמן. תודה רק נגיד לעורכת שלנו, אליה הגנה, למפיקה יובל יובי כהן, לטכנאי השידור שלנו, עמרי זינגר. מנהל של אלירן סאסי. אה? כן, ז'קי. תודה תודה לכולם, לכל מי שהצטרפו. אתם הייתם בברשת, איתי בר שמור, בשבוע הבא, משפיעה לנו משפענית אחרת, מהגדולים במדינה. ביי ביי.